פרק ו. יש רעה אשר ראיתי תחת השמש, ורבה היא על האדם. איש אשר ייתן לו האלוהים עושר ונכסים וכבוד, ואיננו חסר לנפשו מכל אשר יתאווה, ולא ישליטנו האלוהים לאכול ממנו, כי איש נוכרי יאכלנו, זה הבל וחולי רע הוא. אם יוליד איש מאה, ושנים רבות יחיה, ורב שיהיו ימי שניו, ונפשו לא תשבע מן הטובה, וגם קבורה לא הייתה לו, אמרתי, טוב ממנו הנפל. כי בהבל בא, ובחושך ילך, ובחושך שמו יחוסה. גם שמש לא ראה ולא ידע, נחת לזה מזה. ואילו חיה 1,000 שנים פעמיים, וטובה לא ראה, הלא אל מקום אחד הכל הולך. כל עמל האדם לפיהו, וגם הנפש לא תמלא, כי מה יותר לחכם מן הכסיל? מה לעני יודע להלוך נגד החיים? טוב מראה עיניים מהלך נפש, גם זה הבל ורעות רוח. מה שהיה כבר נקרא שמו, ונודע אשר הוא אדם, ולא יוכל לדין עם שתקיף ממנו. כי יש דברים הרבה מרבים הבל, מה יותר לאדם? כי מי יודע מה טוב לאדם בחיים, מספר ימי חיי הבלו, ויעשם כצל, אשר מי יגיד לאדם מה יהיה אחריו תחת השמש?